סיפור חדש וחוקים לחקור עבור יש רגע חדש אח של חזיר אז אני הולכת לחקור לגרש מלכוז מסכון רוצים מעליות? אתם רוצים אחרי מעליות פחד? לא יוסי אבל זה לא מראה לי שאתה כאן זה בעלייה הכי כאילו הכי למעלה לא אבל זה הרבה ש... דמי טוב בסדר נשוב פעם תעשו אם זה עובד לכם תעשו מעליות טוב לי אני אכנס טוב תיכנס להרקיק זה עושה לי שאתה מחובר תיכנס לפה דרכי אוקיי וערבי טוב יאללה אני נכנסתי יאללה זה לא נראה לי נראה לי רק סרט שקשור למאפיה טוב יאללה נכנס יופי אני נכנס יש לי זה טוב אני לא יכול לשים אותו טוב נכון יש את הבית הזה אני בא לי שם בית הזה אני שובתי נורפת לכם אני רוצה לבוא נהדר זמן מכונית לידה ביי ביי מתעלם אני נצא שוב פעם פשוט תלך למקום אחר זה פשוט מציק לי אני אזמן את הבית של האג'נסי לא אומרים אג'נסי אומרים המאפיה יאללה אוקיי אני אעשה לכם אני אספר לכם סיפור בקצרה free Israel מה אני כאילו עשיתי כאן עם אח שלי כאן אני אראה לכם מדינה אוקיי זה צריך לזה פינה אתם רואים שיש כאן מתג אתם פשוט לוחצים כאן זהו וזה פתח לכם כתב אנחנו כאן ומה שאתם עושים פעולה ראשונה אתם לוחצים כאן על זה איך אני לוחץ על זה זה כאילו אחת אבל אתם צריכים להגיע לחצי מתחת לשולחן מה יש חצי מתחת נכון אבל לא זה זה כנראה המתג השני שממתג נכון זה המתג הזה נכון יש כאן מתג אבל אני צריך לעשות קצת לזמן את התמונות טוב בסדר אני חושב יש חץ מתחת השולחן לא נסיים אותו איפה? אמור להיות חץ מתחת השולחן זה לא ללחוץ על זה
מתי שכאילו הכי נחוץ לכם, אתם עושים כאן תסיירו ואז חוץ למדתי כזה וזה עשה לכם שיש כאן תמונות עכשיו יש לכם נכון קודים האלה אני אגיד לכם אחרי זה אנחנו עשינו תיאוריה שזה מה שזה נכון אבל יש לי גם עוד חדרים ממש לא רוצה לכם עכשיו אבל יש כאלה שבעצם אתה זה פשוט עם ריבוע כזה שאתה צריך לשים בו משהו אבל זה לא הספר מהספרייה של הבריטים אתם רואים מה כתוב כאן? כתוב פה בעברית אל תשכח להסתכל בחלק אז אנחנו צריכים מחצית בספיר מסתתר איתי עכשיו אתם עושים את לא אנחנו בשלב הנה אתם יש כאן הספר אני ואחשי נתון אותו פשוט כזה וזה אתם פשוט נותן לכם כאילו תמונות ויש לי שבעה בתים האחרונים סביבי תמונות שאחרים עדיין יכול להיות שיש שבעה בתים אז כאילו אתם לוחצים על המתג הזה וזה פותחים חדרים אני עדיין חוקרים אותם אבל אנחנו חוקרים מה זה הקוד הזה ואני חושב שזה הקוד הזה זה הקוד כאילו שזה קוד לקולנוע שזה מכירים יוסי יוסי אתה בדקת את הזה? לא את הקוד בחדר איזה חדר? זה קוצרני אני לא מצליח נתונים אז זה כל הדברים אתם צריכים פשוט וכאילו ובכל חידוש יהיה לכם סיסמה ואני עכשיו הולך לבדוק את הסיסמות אז בוא יוסי אני צריך אותך תרד לבית שלי למטה אבל אני עוד לא נכנסתי לבית תרד לבית שלי למטה ונבין תלך לבית שלי ותרד למטה כי אני כנראה קודם שפר עכשיו לבית שלי ואני עושה כמובן ואתה אומר לי מה כאילו חכה מה כאילו מה הקוד ואנחנו זה תיאוריה שלנו שזה פשוט מקרים לסרטים זה התיאוריה שלנו בחקירות הסדרות שעשינו ולא עשיתי לזה סרטון אנחנו עשינו נכון וזה כאילו שמאוד חשוב לראות אותו אני לא יכולה לדבר לכם כיף שתעשה את אבל מה זה חזור אני אראה מלמעלה נכון יש שם חלק מלמעלה שתמונה אתה צריך להיכנס אליו אבל זה לא מתאים לי להיכנס אליו אבל פעם קודמת עשיתי עוד לא אוקיי אז נראה לי שצריך כן
עושים דרך זה פשוט כמו הבן אדם רגיל. נראה לי מה שעשיתי, לא לחצתי על הכפתור פה אולי. בגלל זה נראה לי רק קצת רגיל. הנה כאן, יאללה. לא, אליה, ולא ניתן לי נראה לי אחורה לבד כי יוסי, אני צריך שתגיד לי את הסיסמה, אוקיי? אבל אני לא יודע מה תיכנס לבית שלי. עכשיו זה לא ניתן לי. תביא לנו. זה לא נכנס. פשוט תיכנס ככה רגיל, כי זה עושה לי שאני אכנס לך. שאני שותה את הנכנס רגיל. אני מחכה לך בכתבה. אני לא בטוח, אז תמשיך בינתיים. לראות הקודים. אוקיי, אז אני פשוט בלי יוסי, אני אחקור ושתיתי קודם לבדי, כי יוסי לא רוצה. איך לא רוצה? אלוקים אנחנו עובדנו טוב עכשיו מה רציתי? נראה הכל הוא 4, 3, 5, 9, 9 תכתוב את זה ילדה 4, 3, 5, 9, 9 4, 3, 5, 9, 4, 3, 5, 9, 9 4, 3, 5, 9, 9 4, 3, 5, יוסי! אני לא יודעת מה זה אבו ארבע, 3, 5, 9, 9 4, 3, 5, 4, 3 4, 3, 5, 9, 9 4, 3, 5, 9, 9 4, 3, 5, 9, 9 4, 3, 5, 9, 9 4, 3, 5, 9, 9 4, 3, 5, 9, 9 4, 3, 5, 9, 9 4, 3, 5, 9, 9 4, 3, 5, 9, 9 אני חופר לכם יום יום 4, 3, 5, 9, 9 4, 3, 5, 9, 9 4, 3, 5, 9, 9 4, 3, 5, 9, 9 אני אגיד 4, 3, 2, 5, 9, 9 4, 3, 2, 5, 9, 9 הנה אני קורא אם אתם רוצים איזה סושי חמושתי 4, 3, 5, 9, 9 מה אתם רוצים שנצליח לכם 4, 3, 5, 9, 9 יוסי זה הופך סרטון אני לא בטוח תראה לי זה הופך סרטון סליח לא רואים את זה מה זה יש כאן איזה אוקיי FBI בא לבדוק את המקום תראו את הקשמת הם זומבי לשכב על הרצפה אני לא מבין שוטר זומבי טוב אני לא יודעת להגיע אליו אני אריץ סימן ואז יעלה שוב